Sich was mit der Seite zusammen, wo ich in den Saal. ריקוש לי, נרס לך הוא, תביאו כולל לך הוא, שיניים זין, שיש לי חי, אז גודל. להגיד לך אותם אני היו כנוני סבור ולסך הוא, שיש לי חי, אז גודל. להגיד לך הוא. תמיד לי היו כנוני סבור ולסך הוא, לך אמרת מפאר. יש לי תיק רבי יש משיח, הם חשבו שהם תנועים, שהם גדולים. אבל איקה חסר, עכשיו זמן הגאולה, אז בוא רבינו הקודש וגיל אלוני שאנחנו רחוקים, ואנחנו צריכים חפש דרכים, לעבוד השם כי הכסף לכלום, התוות לכלום, הכל לא כלום, רק העיקר לעבוד השם, עסוק בתורה ותפילה. עסוק בתורה ותפילה. זה נקרא חיים, אבל לא זה, זה לא חיים. יש אנשים, אבל אין להם חיים. אין להם חיות מהתורה, כי הוא חייך, כי היא חייך הוא. ואיך ימך הוא, אבל לא זה, העולם הוא. אין לו כלום, אין לו כלום. חצות לילה לחפש דרכים. איך לעבור השם, אבל לא זה, לא שווה כלום. לא התורה ולא תפילה. העיקר הצדיק האמת, שהוא הוריד לנו חיות. שהוא הוריד לנו חיות. חיות, חיות והתפילה, תפילה לקהל. דוד המלך אמר, תפילה לקהל חיוי. אנחנו אומרים, תפילה לקהל חיוי, אבל בן הקדוש הוא מגלה לנו, שזה הפסוק, הוא מגלה לנו שהעיקר הוא לעבוד השם, אם לא זה, לא כלום. הוא יושן, לא עושה כלום. צריכים להזכיר עצמו שהעולם הזה לא כלום. ולזכור כי העיקר הוא לעבוד השם, ללמוד תורה ולקיים, זהו. לא להיות למדן בשביל כסף וכבוד. כל זמן רבנו הקדוש לא היה בעולם, לא ידעו מזה. עכשיו שיש כבר לקוטי מורן, לקוטי תפילות ועוד ועוד, אז צריכים אנחנו לא לישון, לחפש דרכים, איך לעבוד השם, כי לא עבוד את השם ולא תפילה. לא אמונה, זה לא בני אדם, חמורים, יו. חמורים מדברים ומדברים ומדברים. זה רוצה כבוד וזה גאווה וזה, זה, הכל ריק. הכל רק, העולם הזה, אבל בוא רבינו הקודש ואמר, העולם הזה לא כלום, העיקר רק העולם הבא, אבל בוא רבינו הקודש ואמר, העולם הזה לא כלום, העיקר רק עולם הבא, לחפש את השם יתברך, את התורה והתפילה והאמונה והאמת. אם לא, אז ישנים, אז הוא ישן עוד לילה ועוד יום ועוד לילה ולא יודע. הוא שוכח העיקר בשביל העולם הבא, זה לעבוד השם, רבין הקדוש הוא בא לעכשיו. לעולם לקחת אותנו לעבודת השם יתברך, לא לכסף, לא לכבוד, לא לפרסום, לא לכסף, לא לכבוד, לא לפרסום. עד עכשיו היה תוהו ובוהו וחושך, עכשיו רבין הקדוש כבר ישנו בעולם, הוא לומד אותנו. איך שהעיקר הוא לעבוד השם, אם לא, אז ישן. אין אוהל, בשביל מה החיים, בשביל מה השינה, בשביל מה האכילה, בשביל אמונה, בשביל שיהיה לנו חיות. לזכור שיש עולם הבא, עולם הזה, לא כלום, הנה הוא. עכשיו פה, אחר כך הוא שמה, קבר. רבינו הקדוש עכשיו, רבינו הקדוש עכשיו כבר גאולה, ישנו לקוטי מורן, לקוטי תפילות ועוד לקוטי הלכות, מה שיש לנו. צריכים אנחנו לעמול ולהיגע ולהכניס את זה בליבנו ובכל האיבורים, שיהיה מונח בכל האיבורים בגוף, שהעולם הזה לא כלום, הייתה העולם הבא. יש, העולם אומרים, אם כן, שהעולם הזה לא כלום, אם כן. אם כן, שהעולם הזה לא כלום, אם כן. לאו כן. לאו כן. זהו, צריך לזכור, לא לישון, לאכול קצת, רק בשביל שיהיה כוח. לדבר עם השם, לדבר תורה ותפילה.
עד עכשיו היו רק רבנים גדולים, גאווה. עכשיו יש כבר בן הקודש, יש כבר בן הקודש מזכיר לנו שהעיקר הוא העולם הבא. הבן הקודש הוא מזכיר לנו, העולם הזה לא כלום, העיקר הוא העולם הבא, הכסף לא כלום, הטווס לא כלום, אכילה לא כלום, העיקר רק לעבוד השם. כשאוכלים, לעשות ברוכה. התורה לומדת אותנו ועוד ועוד ועוד, התורה לומדת אותנו איך להיות יהודים. לא גויים, לא הגויים, לא הגויים מאמינים בתורה, ואין להם תורה, אין להם כלום. לא הגויים מאמינים בתורה, ואין להם תורה, אין להם כלום. רק אנחנו, אנחנו, והחילונים לא שווה כלום. כולם, אפילו אחד לא שווה. הם עוזבים לגמרי את התורה והתפילה רק לחיות כמו עכבר. כמו זבוב, אבל עיקר העולם עובר. ישנים כל החיים, לא יודעים מה זה חיים, מה זה תור. רבן הקדוש בא לעולם להזכיר אותנו שכל זה לא כלום. הכסף לא כלום, העולם הזה לא כלום, האכילה לא כלום, השינה לא כלום. והעיקר זה רק לעבוד השם, ללמוד תורה ותפילה. לקיים את תורה, זהו החיים שלנו. אם לאו אין חיים כלל. כמו העולם, כמו אני מדבר. כמו העולם, כמו אני מדבר, אבל אני רחוק מאוד, אני. כמו העולם. כמו אני מדבר, אבל אני רחוק מאוד, אני. אני רוצה לאכול, רוצה לישון. שולחים מהעיקר. מה זה? אכילה ושינה והטבות, מה זה? האכילה והשינה והטבות, מה זה? הנה עכשיו ומחר אני יכול למות. כל לא שווה כלום. צריכים עצות, צריכים רבנו הקדוש. הוא מגלה לנו כל מיני חכמות, כל מיני עצות אמיתיות. איך לעבוד השם, איך לחיות. זה חיים, זה נקרא חיים. אם לא עובדים, אז אם לא אמונה בתורה ותפילה, מה יש לנו? מה יש? כלום. לבן הקדוש כבר הוא נמצא בעולם. אז כשיש כבר לקוטי תפילות, לקוטי מאורן, לקוטי הלכות, נו, אנחנו צריכים תמיד, יום ולילה, לעבוד השם, לדע איך לחיות. מה יש לנו לעשות בזה העולם? הניגון הזה... יו, זה ניגון יפה מאוד, בשביל מה החיים? בשביל מה החיים? בשביל מה? בשביל הטבות, בשביל שינה, רק בשביל להכניס אור השם. בשביל הטבות, בשביל שינה, רק בשביל להכניס אור השם בליבנו, איך לעבוד השם. התורה ותפילה. ללמוד תורה ולבקש, ריבונו של עולם, לכם אולי, ריבונו של עולם, רחם אולי, אני למדתי כך וכך, תן לי לקיים מה שלמדתי. העיקר זה העיקר, לקיים ולהלל ולקיים ולהלל ולהלל. ולקיים את כל דברי תורה ותורה שכל ויהבו. אבל בלא זה, בשביל מה החיים? לשינה זה כלום. אין לו שום חיות, שום קיום. של ההולך בלי תורה, בלי תפילה, זה לא כלום, לא שווה כלום. עוד כסף, עוד תוות. מה יהיה מזה? זה לא חיים. מיטה יותר טוב מחיים כאלה. החיים זה התורה, כי חייך ואורך ימיך. אבל בלי התורה אין חיים, אין כלום. אין ימים, אין, לא, ישנים כל הימים, כל הימים ישנים. הם מחפשים רק כסף וכבוד. מה זה שיגעון? כמו משוגע.
כסף וכבוד. זהו, ממית את עצמו בידיים שלו. בשביל זה נברא העולם, בשביל זה אנחנו חיים. אנחנו חיים רק ללמוד תורה ולבקש השם יתברך בתפילה לקיים אותו, לקיים מה שלומדים. רק לא בשביל כבוד ושם, בשביל כסף, כן? רק לא בשביל כבוד ושם. רק לא בשביל כבוד ושם. בשביל כסף, כן? רק לא בשביל כבוד ושם, בשביל כסף, כן? סבא, איך בוכים מהכבוד? בשביל כבוד אין זמן, בשביל תוות אין זמן, רק ללמוד תורה ולקיים, בשביל זה נברא העולם. אין זמן, בשביל כבוד אין זמן, בשביל תוות אין זמן. רק עיקר, רק ללמוד תורה ולקיים, בשביל זה נברא העולם. בשביל זה אנחנו חיים, צריכים לא לישון ולא לחשוב שום דבר. לא כסף ולא כבוד ולא כלום מהב לעולם הזה. רק ללמוד תורה ולקיים התורה. בשביל זה נברא העולם, בשביל זה אנחנו יהודים. מקבלי התורה, כל העולם לא רוצים לקבל התורה. רק אנחנו יהודים, העם היהודי, לא אלו שרוצים כבוד וכסף, להיות רעש גדול ולהיות מפורסם בעולם. זה לא נקרא חיים, אוי ואוי ואי. תורה ולקוטי תפילות ולקוטי מורה, נפואות של רבינו, שיחות, רבי ישראל, זכה לחיים האמיתיים, רבי ישראל זכה. רק על ידי לקוטי תפילות, לקוטי מורה ולקוטי הלכות, צריכים לדבר הרבה ולקיים לקוטי הלכות, לקוטי העצות, צריכים להתעורר. לחיים האמיתיים, איך להתעורר? להתעורר בלב, להכניס בלב, לבלות ימינו וזמננו. רק תורה ותפילה. תורה, ללמוד תורה ותפילה, זהו החיים. אם לא, אינו חיים כלל. כשבן נסע לארץ ישראל והוא נסע לחיפה והוא הלך למעט אליהו, מי היה איתו? אולי התלמיד הראשון, רבי נתן, התלמיד הראשון, רב שמעון, הוא היה התלמיד של רבנו הראשון. הוא היה איתו בארץ ישראל, והם הלכו במעט אליהו בערב השושנה. לא, הוא חלה באודסה, הוא ביקש מרבנו הבטחה שכשהוא יחזור מארץ ישראל. לא, הוא חלה באודסה, ביקש מרבנו הבטחה כשהוא יחזור מארץ ישראל. שהוא יישאר בחיים. הבטיח לו שהוא יחזור בערך שבוע ועוד 10 ימים. לכן היה, אז אוי, רק הכתר, יש לו כסף הרבה, אז רוצים כתר. הכתר, לא רואים שיש כזה, יפה כזה, והוא לא רצה. אם הכתר נותן 20 לירות וזה, אולי הוא שווה יותר, לא רוצה. אולי הוא שווה יותר, שיש כזה יפה כזה, והוא לא רצה. עם הכתר נותן 20 לירות בזה, אולי הוא שווה יותר, לא רוצה. פתאום קפץ הסוס, זרק אותו מהקיבוץ.
פתאום קפץ הסוס, זרק אותו והקיבוץ, העולם אמרו 20 מיליון, נופל. כן, אבל הוא נשאר בלא סוס, הוא ראה שכולם צחקים ממנו, הוא רצה ללכת, הוא לקח סוס, הסוס הוציא את הראש והם נפלו. הוא רצה כבר ללכת, הוא ראה שכולם צחקים ממנו, הוא רצה ללכת, הוא לקח סוס ונשאר בלי סוס. הסוס והפלום, אני זכיתי לראות את העבודה של רבי ישרור, עולות כאלה שלא היה מעולם, חדשים, אין דיבורים לתאר ולספר. צריך לעסוק בזה, בניגונים. אולי זה לא טוב. ניגונים זה טוב מאוד. רק העיקר הוא האמת. הוא האמת, אמת ואמונה. ובנו אמר, אם אני אגיד תורה עם הניגון והריקוד שלה, אז יהיה ביטול הבחירה, כן, כן. כל העולם. כל העולם, כל התורה, הכל. כשכל אחד ואחד, כל הצעות, הכל לבין יכול להמתיק ולתקן הכל, כל העולם בכל רגע, ודיבור אחד שלו, שנזכה להשם יתברך באמת. שנזכה להשם יתברך באמת, הרחמנות של כל אחד מישראל, מה? יש לנו כבר לקוטי מרן וסיפור המעשיות ועוד כאלה, איך אנחנו יכולים לישון? אני דיברתי איתך קצת, אבל אני חסר לי עוד. עוד אנחנו צריכים להיות החיילים הראשונים, לרוץ בתוך האש, לרוץ ולנצח כל העולם. על זה שידענו דבר כזה, ואנחנו ישנים, אני מפחד חס ושלום שלא ישלטו, אוי אוי אוי, אני מוכרח לשבת לראות אתכם. נעשה חבורה ונפתח חנות על כל העולם. איזה סחורה נמכור? אם יש לנו רק דף אחד מנקודת תפילות וכו' וכו' וכו', איזה רחמנות כזה שאי אפשר לתאר. איפה אנחנו? איפה משפחותינו? איפה משפחותינו? זרינו? איפה אנחנו? יש כבר בעולם לקוטי תפילות כזה, ולקוטי המורן כזה, ולקוטי הלכות כזה. איך אפשר? איך אפשר לישון? גם אנחנו צריכים רק תמיד לדבר לפני העולם לרבנו ז"ל. להביא אותם לרבנו ז"ל. אנחנו צריכים לעשות אסיפה גדולה ולראות כל מיני עצות, לרחם על העולם, עלינו ואז עלינו ועל כל העולם, לראות מה זה, היה כבר דיבורים כאלה בעולם, עכשיו אנחנו צריכים לחשוב וליתן כל כוחנו על זה, כן, קשה, צריכים בכל פעם להתחדש ולהיות חברים טובים, כן, לרחם עלינו ולהיות חברים טובים, כן, ולרחם עלינו ואז עלינו ועל כל העולם, מה זה? מעכשיו צריכים להתפלל על העניין הזה, שנמצא חברים טובים, חברים טובים אחד את השני, ונזכה להפיץ אור רבנו ז"ל בכל העולם, הלוואי. זה העיקר שבכל העיקרים נעשה את זה. עם כל אחד, כל הכוח שיש לו. כל הכוח שיש לו אצל משפחתה ואצל משפחתה ואצל להביא להנה, להעיר בעולם, אוי רבנו, זה יהיה עולם חדש. מה זה? אנחנו צריכים חברים טובים, יש מוכן, כל מה שהעולם צריכים. אנחנו צריכים לחברים טובים, יש מוכן. כל מה שהעולם צריכים, רבנו הקדוש הוא כבר הכין הכל להגאולה. כל הסגולות, כל הישועות, הוא עושה אותנו חדש, נשק חדש לגמרי, חדש, שהם מנסים, הם יתביישו להרים פניהם אלינו, נו, אנחנו גויים, היהודים מצאו נשק חדש, סבא, איזה נשק? ביטחו, סבא, אנחנו משוררים אשרינו שזכינו לפתק מרבנו.
שני שזכינו לפתק מרבנו, שומעים, שומעים, ניקח אוטו, מובילים. נלך בכל עיר, אתם יודעים מי זה ביטחו, מה זה ביטחו? לך בכל עיר, אתם יודעים מי זה ביטחו? מה זה ביטחו? מישהו היה שומע תפילה וההתבודדות שבישרו נעשה כל העולם צדיקים. מישהו היה שומע נעשה כל העולם צדיקים. מישהו היה שומע תפילה וההתבודדות שבישרו נעשה כל העולם צדיקים. מישהו שמע את הקול שלו נעשה צדיק. ועכשיו כבר אמר רבנו רב שמעון הוא יהיה וקדש בן שמעון נוחי, שתה ושמעון, עכשיו ישנח לבה מכחוכמו, שעל ידו לא תשתכח התור מישרו, על ידו לא תשתכח התור, שום צדיק לא אמר דיבורים כאלה. משיח יגיד פרוש על לקוטי מוהר"ן, נו, רק יחיד, הוא רק יחיד בכל העולם שאמר דיבורים כאלה, שמשיח יגיד פרוש על לקוטי מוהר"ן. רבי ישראל, איבי הנחל, נו, זה הפירוש של הלקוטי מוהר"ן? איבי הנחל, זה המכתבים שכתבתי לנשיא שזר, שהוא ביקש ממני, הוא ביקש ממני, הוא בכל מיני בקשות, הוא ביקש ממני שירשום לו מה שאני קיבלתי על הרבי, רב נחמן. זה איבי הנחל. כולם משתגעים. כולם מתבטלים נגד דיבורים כאלה. מי? אמר דיבורים כאלה, שיח יגיד פירוש על הלקוטי מוהר"ן. הוא ביקש ממני שישרון לו מה שאני קיבלתי על הרבי. רבי נחמן, זה איבי הנחל. כולם משתגעים, כל הגדולים, כולם מתבטלים נגד דיבורים כאלה. מי? עומד דיבורים כאלה, משיח יגיד פירוש על הלקוטי מוהר"ן, אבל לא נכון, חס ושלום, לאכול קודם התפילה, אבל לא, אסור, רק אדם חולה, אבל ככה, אסור לאכול, אפילו, הבן הקודש לא שתה אפילו מים קודם התפילה, יש בשיחות הר"ן, לומדים ממני, אני אחד, חולה, זקן וחולה, אבל חס ושלום, בשביל זה נעשה הפקר, לאכול בזמן התפילה, הפך מרבנו. שזה נעשה הפקר, לאכול בזמן התפילה, הפך מרבנו, הפך מהגמורה, הפך מן התורה, לא. אחר התפילה, קודם התפילה, אפילו מים לא לשתות, ככה, לאחר התפילה, הכל אחר התפילה, הביצה והאכילה, אחר התפילה, לא לפני התפילה, שוין, אני עושה תשובה, אני עשיתי חס ושלום כמו חולה, חולה יש לו דין אחר, כוח נפש, אבל כשאדם בריא, חס ושלום, אפילו לשתות מים קודם התפילה. לא טעמתי אפילו מים לפני התפילה. רק בזמן שאני שנשאתי חולה וחלש, אז אולי, גם כן. זה אני רואה שלא, זה לא אני, חס ושלום. לא לשמוע שולחן ערוך, אוי ואוי ואי, נו. לא הגיע זמן התפילה?
נו, לא הגיע הזמן לתפילה, עוד 5 שעות, אז עכשיו עדיין מותר לאכול, כי לפני חצות, לילה, הלילה, אנחנו כבר בזמן חצות. אחרי חצות, בזמן של חצות, לא. נח, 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 לא, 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 לא.